שהגמרא אומרת מסכת שבת, אין מזל לישראל. אני השם, מאותות השמיים, אל תחתו. הגמרא אומרת, כשיש ליקוי חמה, סימן רע לשונאי ישראל, לגויים. כשיש ליקוי לבנה חלילה, סימן רע לשונאי ישראל. זאת אומרת, כשיש ליקוי חמה, הגויים, זה ממלכת החמה. אצלם, אם יש ליקוי חמה, זה אוי ואבוי. למי שלא יודע, בסינה היה ליקוי חמה, ובדיוק אחרי זה הגיע ביר הקורונה. צרה צרורה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת שצריך להתפלל עליהם. גם שהם גויים, מה זה קשור? החמה וכל מעשיו כתיב, הם לא שונים שלנו, אין לנו שום עניין איתם. חוץ מזה שבכלל שזה סכנה, יכול להיות שאפילו צריך לגזור על איזה צום, שזה דבר שלא יתפשט חלילה. וזה מדבר לכל אחד ואחד מאיתנו, זה לא סתם קרה. כל אחד צריך לדעת שאם קורה משהו בקצה העולם, זה מדבר אלינו. הכרעתי גויים, אומר הנביא. נשמו, לא נשמו בלשון נשימה, נשמו בלשון שממה. נשמו, אם יש נקודה במם, כמו ערים נשמות, לא ערים עם נשמות, ערים עם נשמה, מה זה ערים עם נשמות? נשמות מלשון שוממות. נשמו פינותם, שממו פינותם. זאת אומרת שהיה שם חורבן. אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. זאת אומרת, אומרת שבכל אני ארביץ לגויים, כדי שאתם עם ישראל תלמדו לכך ותבינו, שאני עושה את זה להם כדי לא לעשות לכם, כדי שאתם תבינו מה אני מסוגל לעשות. אבא לא רוצה לפגוע בבנים שלו, אז הוא מראה להם מה הוא עושה לגויים. אם נשרף יער באוסטרליה, והוא ענק כמעט כמו כל היבשת, וזה משהו מטורף, ואומרים שקרוב למיליארד חיות נהרגו שם ונכחדו, זה מדבר אלינו. חבר'ה, לא קורה שום סתם, דברים לא קורים סתם בעולם. אם אנחנו שומעים היום שעכשיו, שתוך 12 שעות יהיו כל כך הרבה פיגועים, ואלה מתחילים להשתגע בגלל כביכול המילים של טראמפ, אני יודע, תוכנית המאה, תוכנית המאתיים, זה תיק 5,000, 4,000, פה הכל נהיה מספרים במדינה הזאת. זה בני הבית משוגעים פה. כל אחד צריך לחשוב, בואי נע, איך אני מתקן? איך אני משנה? אומרת הגמרא, שיש ליקוי לבנה, חס ושלום לנו זה לא. כי עם ישראל נמשלו לבנה, והגויים נמשלו נחמה. ליקוי לבנה, נחמה זה גרוע לגויים. והגמרא אומרת, כה אמר השם, אני השם מאותות השמיים, אל תחתו, אל תפחדו. למה? אתם יכולים לשנות את המהלכים של הטבע יותר מהגויים. רבותיי, צריכים לדעת, בין אם אתה איש, בין אם את אישה, בין אם אתה ילד, בין אם את ילדה, בין אם אתה מבוגר, בין אם את מבוגרת, זה לא משנה מי אתה. תדע לך שיש מזל. אבל הגמרא אומרת, מסכת שבת, אין מזל לישראל. ישראל מעל המזל. גוי שנגזר עליו משהו בכוכבים, אין תזוזה. מה שנגזר הוא ימות. אם נגזר הוא למות, הוא ימות. להיות עני, יעני, חולה, חולה. יהודי, לא בטוח. ישראל, מעל המזל. מה זה לקח אותו אומר לו צא החוצה? כתוב שהעלה אותו מעל הכוכבים. למה העלה אותו מעל הכוכבים? נסתכל עליהם מלמעלה למטה. למה? תדע לך שאתה מעל הכוכב. לא הכוכב מעליך, אתה מעליו. כוכב שהוא מעליך הוא מחליט עליך. אתה שאתה מעל הכוכב, אתה מחליט על הכוכב, מה יהיה בכוכב?